טוב, ערב טוב לכולם. עובד טוב. מה, אז מי זה? אוקיי. טוב, אז שלום לכולם, ערב טוב. אני עמיחי שינדלר. אז קודם כל רציתי רק להעיר הערה אחת, שהחלו לנו פה שנחזור להיות כמו שהיינו, אז אנחנו מייחלים לחזור להיות יותר ממה שהיינו. אני כל הזמן אומר שאם היינו, אם נחזור להיות כמו שהיינו, אז בעצם בשביל מה עברנו את כל הסערה הזאת. אז בעזרת השם, אנחנו כמשפחה ועם ישראל כולו יחזור להיות בשגרה ובשמחה, אבל בכמה רמות מעל מה שהיה עד עכשיו. טוב, אני אתחיל, אני רק... כמה זמן שלו בערך? חצי שעה? הבאת תפילים? טוב, אז שלום לכולם, אנחנו גרים בכרם שלום. כרם שלום, קיבוץ, הוקם בסביבות שנות ה-50, עבר כמה גלגולים, התפרק, חזר, הנה זה. בגלגול הנוכחי, משהו כמו 21 שנים, הוא עומד על מקומו. דרום רצועת עזה, ממש בחיבור בין עזה למצרים, ממש הסוף של בעצם הנקודה הכי דרומית, דרום הערבית בעצם בקשר בין מדינת ישראל לבין רצועת עזה. לפני 6 שנים, כרם שלום, שהיה קיבוץ חילוני לגמרי, שככה סיפרנו הרב יעקב אריאל, שהוא היה רב של כפר מימון, אז סיפרנו שתמיד כל הקיבוצים והמושבים בסביבה, הוא היה אחראי על התחום שרבנים יודעים לעשות, שזה חופות והלוויות. במקום אחד אמרו לו, רב לא יעבור פה בשער, לא משנה מה יהיה, וזה כרם שלום, זה ככה מאוד מאוד אחזו בנקודה הזאת של החילוניות, כאילו נקרא לזה. וברוך השם, לפני 6, אולי אפילו 7 שנים כבר, הם פנו לארגון איילת השחר והקימו בית כנסת בכרם שלום, שזה גם היה סיפורים שלמים, אבל ברוך השם הוקם בית כנסת והוכניסו ספר תורה וככה בית כנסת מפואר וספרייה ועניינים. אז זה סגירת מעגל עם איילת השחר, אז זה רק הנקודה הראשונה שאנחנו נחשפנו אליהם לפחות. זהו, אנחנו 5 שנים גרים שם, הגענו לפני זה באלון מורה, למדתי שם בישיבה, אחרי זה כשהתחתנו בעצם באנו לגור באלון מורה, גבעות השומרון, ככה גידלנו ילדים, נותנו לנו 4 ילדים באלון מורה, ויום אחד חיפשנו מקום משמעות חדשה, מקום שאתה יכול להיות דומיננטי, ובעצם החלטנו לעבור לכרם שלום. הייתי מראה לכם פה על זה, אבל זה לא עובד, אז אני אספר לכם בשתי מילים על כרם שלום. חוץ מהנקודה הביטחונית, שכמו שהבנתם היא נקודה מעניינת, יש חומה שמקיפה את כרם שלום. מי שהיה בקבר רחל מכיר אז אותו עיקרון של חומה, 9 מטר גובה, חומת בטון, מאוד מאוד, יש כאלה שיגידו מפחידה, יש כאלה שיגידו שומרת על הביטחון, כל אחד וההסתכלות שלו, אבל כרם שלום בעצם מוקף בחומת בטון כזאת, וממש 100 מטר מהבית שלנו נמצא התחום של רצועת עזה. העיר הקרובה זה רפיח, לצורך מי שקצת מכיר את העניינים. היישוב מורג בגוש קטיף, זה משהו כמו 2 קילומטר מהבית שלנו. זהו, אנחנו חיים שם כבר בעצם לפני 5 שנים הגיעו משפחות דתיות, היום 13 משפחות דתיות, מתוך כמעט 40 משפחות סך הכל. מקום קטן, בערך כמו בניין אחד במודיעין. ובאמת אני חושב שהנקודה של כרם שלום, וזה משפט אחרון ואנחנו נעבור הלאה, זה הנקודה של האחדות, של היכולת ליצור חיים משותפים, דתיים וחילונים, באמת מכל קצוות, כמו שאמרתי לכם, כאילו זה אנשים שגרים שם לא בהכרח חושבים כמוני או מדברים כמוני או חיים כמוני, אבל באמת הצלחנו ליצור משהו שהוא מאוד מאוד, אומרים שזה ייחודי, אני לא רוצה להתגאות, אבל באמת אהבת חינם אמיתית בין עם ישראל, דתיים וחילונים, באמת בלי לשנות, בלי לוותר על קוצו של יוד מצד ההלכה,
ובלי לשנות אנשים ובלי דווקא לזה, פשוט מחפשים את המשותף ולא את המפריד, ואפילו בתקופת, מי שזוכר היה פה פעם דיבור על רפורמה משפטית והיה בלגן במדינה וזה, אז אפילו התקופה הזאת, באמת, זה אני אתן לך רק סיפור קטן, בכרם שלום יש בריכה, כמו כל קיבוץ, שגם כשאין הרבה אנשים עדיין הבריכה עומדת, ובשנה הראשונה כשהגיעו הדתיים, שפחות הדתיות, אז בעצם ראו שהם לא מגיעים לבריכה, שאלו למה אתם לא מגיעים לבריכה, אז כאילו קיבוץ זה בריכה, עניינים, אמרו, תשמעו, מבחינת צניעות, אפשר לבוא לבריכה, שהיא מעורבת, שיש שעות מעורבות. אז באו החילונים, אמרו, מה זאת אומרת, אם אתם צריכים שעות נפרדות, אנחנו ניצור שעות נפרדות, באמת הבריכה הוסיפה עוד כמה שעות, שבהם יש שעות לגברים ושעות לנשים, עד היום זה ככה כל קיץ. באמת המון רצון להיות ביחד, לחפש את המשותף ולא את המפריד, ואנחנו מאמינים שהדבר הזה של האחדות שמר עלינו בכלל, ובעצם יצר איזשהו סמל, שאנחנו מקווים שבעזרת השם ילך ויגדל עכשיו לכל עם ישראל, בכל מקום שהוא, בעצם היכולת ליצור חיים משותפים ולהמשיך הלאה. הסיסמה של כרם שלום זה הציונות שוב באופנה, כן? כאילו אנחנו מרגישים שאנחנו בעצם מיישבים את הארץ, עם ישראל, ארץ ישראל, וכמובן גם תורת ישראל זה חלק מהאני מאמין שלנו, וזהו, אז אנחנו גרים שם 5 שנים, שנה שעברה קנינו בית חדש, ממש משכנתה וזה, כמו בית אמיתי, קנינו בעצם בנקודה, זה בעצם הצד השני של כרם שלום איפה שגרנו, זה נגיד 3 דקות הליכה. בית חדש, ככה יפה, התמקמנו, גם היום יש לנו כבר 6 ילדים, בלי עין הרע, 2 נולדו בכרם שלום. וברוך השם גרים שם בשמחה ובטוב לבב, אחת לכמה חודשים או חצי שנה, שנה יש איזשהו סבב לחימה, יורים תהילים, כבר לצערנו כבר מתורגלים, שהזעקות של צבע אדום, מתייחסים לממ"ד, בדרך כלל מתפנים לאיזשהו בית מלון, לאיזה שבוע, שבועיים, כבר יש דיונים בין הילדים, ככה גם היה בשמחת תורה, ככה איזה בית מלון עדיף ללכת, איפה יש קוקו יותר שווה והקורנפלקס יותר מושקע, וככה זה חלק מההווי החיים. זהו, שמחת תורה מגיע, אנחנו בכלל את החגים, כמו כל עם ישראל, חגים זה תקופה מיוחדת, ראש השנה, יום כיפור, ראש השנה בכלל תקיעות שופר יש שבכמה וכמה מוקדים בכרם שלום, החל מהפינת חי, דרך כמה חצרות של אנשים שביקשו שאצלם בחצר, בעמדה של הש"ג איפה שהחייל, וכמובן גם בבית כנסת שבאמת ברוך השם חי ותוסס, וכבר יש בו 4 ספרי תורה, וככה גדל ומתפתח. וזהו, אז שמחת תורה, הקפות, היינו לדעתי משהו כמו 20 אנשים בליל שמחת תורה, יותר משעתיים הקפות, שירים, ריקודים, ילדים, ממתקים, בקיצור, חוויה, שמחת תורה מיוחדת מאוד. וככה הלכנו לישון בציפייה לקראת הבוקר של המחרת, שמחת תורה בבוקר. כל זה אחרי שליל הושענא רבה, גם לימוד כל לילה בסוכה ושיעורים וככה אווירה טובה, תפילת הושענא רבה כמעט שעתיים בשירים וריקודים והלל מיוחד. זהו, שמחת תורה בבוקר מתעוררים, בעצם אנחנו בסביבות 6:30 כבר מתחילות אזעקות ראשונות, אנחנו נכנסים לממ"ד, תרגולת קוקו, איך שתקראו לה, קורנפלקס, לא משנה, וככה מתארגנים לשהייה ממושכת. בינתיים, ככל שחולף הזמן, מבינים שכבר התפילה יהיה יותר מאתגר לקיים ביום כזה, יש באמת הרבה נפילות והרבה אזעקות שככה מלוות אותנו. זהו, אנחנו יוצאים מהממ"ד להביא אוכל מהמטבח, ככה משהו לבוקר, זה עוגה ועניינים, ואז אנחנו רואים על הדלת של השירותים 2 חורים של כלים, של כדור שבעצם פגעו בשירותים. אמרנו, טוב, מוזר, בדרך כלל לא יורים פה, הכל זה רק טילים, אין אצלנו ירי, אמרנו, טוב. אז אשתי הצדיקה אומרת לי, תשמע, שיצא שמחת תורה, נצלם את הדלת עם החורים ונשלח עם הילדים לכיתה,
מזמור לתודה, שאומרה, אמנם זה סתם, לא יודעים מאיפה זה הגיע, אבל כאילו, בכל זאת, היה חלילה יכול לפגוע במישהו, זה היה יכול להיות מסוכן, אז ככה לשמוח מה שיש, באמת זה היה כאילו, זו הייתה התחושה באותו בוקר. זהו, בסביבות השעה 10 בבוקר נכנסים, אנחנו שומעים רעשים חוץ לבית, אני סוגר את הדלת של הממ"ד, נכנסים אלינו שני מחבלים הביתה, אז כמובן לא ידענו, אני מספר למופרע את כל זה. אני מחזיק את הדלת של הממ"ד, הם מתקרבים, אומרים אנחנו צה"ל, ככה רוצים להיכנס. זהו, שמים לנו מטען חבלה על הדלת של הממ"ד, נהיה חור בדלת, הפיצוץ, אני עפתי לצד השני של הממ"ד. יש לי אישה ו6 ילדים, ברוך השם, נותרו ללא פגע. וככה אנחנו מתחילים בעצם סיפור חדש בחיים, שבעצם מהרגע הזה המון ניסים קטנים מלווים אותנו. אני חושב שכל החיים מלווים אותנו המון ניסים, אבל פתאום זה מתחדד לך מול העיניים עד כמה הקדוש ברוך הוא צועד איתנו יד ביד. אז באמת אחרי הפיצוץ המשמעותי אני בעצם עף לצד השני של הממ"ד, בעצם הדלת פנויה לכל מי שרוצה חלילה להיכנס, ובשלב הזה שני המחבלים מחליטים לצאת מהבית ובעצם הולכים לסלון, הורגים שני חברים טובים שלנו מהכיתת כוננות שהגיעו כבר לכיוון הבית שלנו. בינתיים אשתי הצדיקה התקשרה לרב שץ, אמרו לו עכשיו יש לנו מחבלים בבית, תבואו מהר, התחילו להגיע כיתת כוננות, ובעצם המחבלים החליטו לצאת מהבית ולנהל קרב יריות מול כיתת הכוננות, שכמו שאמרתי שני חברים טובים נהרגו, עמיחי וייצן וידידיה רזיאל, שבעצם נהרגו שם ממש ליד הבית שלנו. ואחרי קרב יריות ממושך מצליחים ברוך השם לחסל את המחבלים. אחרי שאתה שומע סיפורים על מקומות אחרים ועל קיבוצים אחרים שבאמת מה התחולל, אז אתה עוד יותר מבין עד כמה הקדוש ברוך הוא מלווה אותנו ושמר עלינו. וזהו, אז בעצם המחבלים יוצאים, נהרגים בחוץ, כיתת הכוננות נכנסת אלינו הביתה, קודם כל מוודאים שאין עוד אויבים בתוך הבית, שאין עוד סכנה, ואז מוציאים אותי מהממ"ד בעצם לכיוון הסלון, לנסות לטפל בי. סיפר לי האיש כיתת כוננות, אומר לי, אני באמת לא יודע להגיד לך למה היה לי חוסם עורקים בווסט של הכיתת כוננות, אבל היה לי, וזה כנראה מה שהציל לי את החיים בצומת הזאת. אחרי זה היה עוד כמה צומתים כאלה שזה היה לא רחוק משם. שמו לי חוסם עורקים על היד, ובעצם ניסו לשמור על ערנותי, כדי שעד שהגיעו אנשים שבאמת מבינים ברפואה ולא סתם זה. ככל שהזמן עובר מבינים שהתגבורת לא תגיע. אז בינתיים הגיעו שני זוג שהם חובשים שגרים בכרם שלום, שניים מהוותיקים של כרם שלום, הם בעל ואישה, הם חובשים שניהם, באמת מגיעים במסירות נפש עצומה, יורים ממש קרב יריות רציני מסביבם, והם תחת אש לא בתור קלישה, באמת מכל כיוון, והם מגיעים אלינו הביתה בעצם להעניק לי טיפול רפואי. נכנסים אלינו הביתה, מטפלים במה שאפשר, קצת חבישות, עניינים. בינתיים אשתי והילדים יושבים בממ"ד. אני אחזור שנייה אחורה, כשאני עוד שכבתי בתוך הממ"ד עוד לפני שהם פינו אותי, אביטל והילדים ככה ראו את אבא נפצע ומדמם, ועוד לא ידעו בדיוק מה המצב שלי, ועוד לא דמיינו שכמה חודשים אחרי זה אני אעמוד פה וידבר איתכם. אז הם התחילו להגיד תהילים לרפואת אבא ולדמיין את אביטל אמרה להם, תקשיבו, כל אחד לדמיין את המסיבת הודיה שנעשה כשאבא יבריא ואנחנו נצא מהמקום הזה ונהיה כולנו הרבה יותר חזקים. דמיינו את המסיבת הודיה שנעשה, עכשיו נגיד תהילים לרפואת אבא כדי שאבא באמת יבריא ונצליח לצאת, לחלץ מהמציאות הזאת.
מזכיר לכם שבעצם המצב היה נראה די אבוד, כאילו, זאת אומרת, לא היה ברור מה יקרה, מה קורה, מי הולך ולאן. גם, זאת אומרת, זה היה בגלל שבת, גם לא ידענו מה קורה בכל המקומות האחרים, לא הבנו את הסדר גודל של האירוע כמו שהיו יודעים למפרע. ובאמת, התפילות הועילו, ובאמת 20 דקות אחרי זה שהוציאו אותי, טיפלו בי בסלון, ותוך כדי כל המסביב של הבית, יריות וקרבות, וככה עוד המון מערכה שנמשכת ולא נגמרת. זהו, אנחנו נמצאים שם כמעט שעתיים בבית, אני בסלון מטופל עד רמה מסוימת שאפשר. אשתי והילדים ככה בממ"ד אומרים תהילים ושרים שירים של סוכות. סיפר לי החייל שאחרי זה הגיע לתגבר, אמר לי, נכנסתי אליך הביתה, אני שומע שירים של סוכות, הייתי בטוח שכאילו, שאתם לא נורמליים, כאילו מה קשור, איך אפשר לשמוח בשירים של סוכות באמצע, הוא אמר תופת, אבל לא משנה, הוא התכוון להגיד כאילו בתוך זירת קרב, אתה כאילו, אבל אנחנו מאמינים שזה מה ששמר עלינו, גם במובן האמיתי שהקדוש ברוך הוא שמע את תפילתנו, וגם באמת במובן הפסיכולוגי, אני חושב שגם ילדים וגם בכלל, אנשים שעסוקים בעשייה, אז זה מחיה אותם ונותן להם תעצומות וכוחות גדולים. זהו, אנחנו כמעט שעתיים אחרי זה אני מפונה ברכב של הביטחון של הקיבוץ, מפונה למזכירות של כרם שלום. שם אני תמיד אומר שיש הרבה ניסים קטנים, הרבה קצתים שמלווים אותנו, אז נס נוסף שליווה אותנו זה באמת היה רופא שבא להתארח בשבת בכרם שלום. במקרה ממש הוא לא גר, פעם האחרונה שהוא היה בכרם שלום בשבת, זה כנראה היה בשמחת תורה הקודם. יש לו איזה קטע שהוא בא לשמחת תורה לכרם שלום, להתארח אצל איזה חבר, והוא באמת פתח שם איזושהי, לא מרפאה, אבל איזשהו רצון להעניק טיפול רפואי, ובעצם התחיל לטפל בי. אחרי כמעט, נפתעתי בסביבות 10 בבוקר, לקראת 2:30-3, פינו אותי ליישוב ליד, שמכיר בני נצרים, אחרי זה ליישוב נווה, שזה טיפה, נגיד זה 10 דקות נסיעה, אבל זה יותר מזרחה, בעצם יותר רחוק מרצועת עזה, יותר לכיוון גבול מצרים, זה יוצא. בעצם שם ממשיך הסיפור שלי, מגיעים לשם שני פרמדיקים שפותחים שם את האגד רפואי. אחד הפרמדיקים הוא גר בעתניאל, שמי שמכיר את מפת הארץ, עתניאל להגיע לנווה זה כמעט 1.25 שעה נסיעה, נגיד 1.5 שעות. אין קשר בין איפה שהוא נמצא לאיפה שזה, הוא פשוט הקפיץ אותו על הבוקר לבאר שבע, או במחוז דרום, הגיע לתגבר את מד"א בבאר שבע, איכשהו התגלגל, הוא גם בעצמו לא יודע בדיוק להגיד מה, עם ניידת טיפול נמרץ שלו, הוא מגיע לנווה, ושם בעצם הוא מחליט להישאר, ופתאום אני מגיע אליו, זאת אומרת, הובילו אותי אליו, אחרי שאני בעצם מגיע אליו, הוא קולט שזה עשה לו איזשהו זיכרון ישן. אני עמיחי שינדלר, יש לי אחי הגדול נרצח בפיגוע לפני 13 שנים, הוא היה גר בית חגי, הם יצאו משבי חברון, הוא למד בשבי חברון, יצא לכיוון בית חגי, ובדרך ירו עליהם 4 אנשים ברכב, 4 נהרגו. אז אותו פרמדיק מעתניאל, אז הוא היה חובש, יצא עם אמבולנס לטפל בפיגוע, ושם כבר לא היה כל כך מה לעשות. ו13 שנים אחרי זה, פתאום הוא מגיע אליו פצוע, שינדלר, והוא אומר, וואלה, השם הזה מוכר לי מהאירוע ההוא, שאז הייתי חובש צעיר, ובאמת לא היה הרבה מה לעשות, אבל היום אני מתאבד עליו, אולי זו לא מילה מתאימה, אבל ככה זה, באמת יחד עם פרמדיק נוסף שהגיע מסעד, שבכלל גם תגבר שם באזור, ואיכשהו התגלגל עם האמבולנס שלו, בעצם השקיעו הרבה מאמצים לנסות לייצב לי את המצב. אחרי הרבה קשיים ותסבוכות ומורכבויות, מגיע מסוק של מד"א, ובעצם מטיס אותי מנווה לכיוון תל השומר. הגעתי לתל השומר ב6 בערב, כמעט 8 שעות אחרי הפציעה, במצב אנוש, כבר הפנים שלי היו מרוסקות, כבר
כבר הייתי נראה לא טוב, וגם כמה אנשים בדרך כבר הצטערו על לכתי. ובאמת, ברוך השם, נלחמו לי על החיים, ואחרי 6 ניתוחים שעברתי, הייתי מורדם, מונשם שבוע, והתעוררתי בעצם ביום ראשון שאחרי זה, ראש חודש חשוון, ראשון בערב, אני ככה לא ממש התעוררתי, אבל זה הזיכרון הראשון שלי בעצם אחרי זה. בינתיים המשפחה שלי בעצם נשארים במעמד עוד כמה שעות אחרי זה, מעבירים אותם לדירה של שכנים ליד. היו סתם עם הילדים, החברים, קצת במעמד שלהם, ולקראת צאת השבת העבירו אותם למשפחה אחרת, כדי לבשר למשפחה הזאת שבעצם אבא שלהם נהרג בקרב. אז ככה הכל היה מעורבב ומיוחד אצלנו, הם ערכו אותנו ככה מאוד יפה ומאוד דאגו, וככה היו ממש תמכו במשפחה אחרי האירוע הזה, ובעצם במוצאי שבת בישרו להם שהם בתוך אירוע קשה הרבה יותר, וככה יום ראשון לקראת הערב פינו את כל כרם שלום בעצם למלון באילת. אני בינתיים בתל השומר, המשפחה שלי במלון באילת, גם הגיעו עם ישראל היפה, זה מדהים כאילו לראות באמת, אני חושב שמהרגע הזה זה עוד יותר התברר לנו עד כמה, הם מגיעים לאילת, 1:30 בלילה, כל המלון מחכים להם אנשים בשירת עם ישראל חי ודגלים וככה, זה איך שהם יורדים מהאוטובוס, מתנפלים עליהם, ככה את התיקים, לעזור לכם להביא זה, באמת אשתי והילדים יצאו מהבית עם מוצץ ובקבוק אחד וזהו, אפילו חלק מהילדים שלי אפילו בלי נעליים, ובאמת פשוט הריפו עליהם המון בגדים וטיטולים ומוצצים, וממש כל דבר שרק יכול להיות זה והרבה יותר מזה, פשוט אנשים רצו רק לתת, וזה מדהים. ההתגייסות עם ישראל אחרי זה, זה פשוט לא הפסיק ולא מפסיק. אני היום עדיין בתל השומר, מאושפז, ובאמת זה עדיין כל יום וכל היום. עם ישראל מגיע ופשוט עוטף באהבה ובחום גדול מכל העולם. אגב, שתדעו, בתל השומר מגיעים באמת מכל העולם. פשוט היהודים באים להגיד לך, עם ישראל זה עם חזק וכולם רוצים להיות שותפים, אז זה ככה מחמם את הלב. נחזור לתחילת הזה, אני ככה מורדם, מונשם, מטופל בבית החולים. האמת שיש גם סיפור עם איילת השחר שהגשימו לי איזה חלום. אני אמנם הייתי מורדם, אבל הרב רנן כבר ארגן לנו תפילין רבנו תם, היה לי איזשהו חלום כזה שיהיה לי פעם תפילין רבנו תם, אז הרב רנן שמע על זה איכשהו, ודאג לי לתפילין רבנו תם שיהיה לי, אז זה גם חובה שיש לנו לאיילת השחר ככה להכרת הטוב. ובכלל, אני חושב שכאילו, מאז בעצם התחלנו מסע נוסף, שמצד אחד להחזיק בבית מלון באילת 3 חודשים, 6 ילדים, שאתה ככה באמת תלוש מהמציאות, ואני בתל השומר, מאושפז, ממש אחרי שהתעוררתי לא יכולתי לעשות שום דבר, עוד לא הייתי ממש יכול להזיז שום איבר בגופי, גם לא לדבר, היה לי איזשהו קנולה שעזר לי לנשום, אז לא יכולתי לדבר. וככה לאט לאט פתאום אתה לומד להעריך את הדברים הקטנים שפתאום היו חסרים לי, אז החל כמובן לאכול שלא אכלתי כלום ולא יכולתי לדבר, ובקושי אתה רק נושם, בטח שלא ללכת, ולא יודע, לעשות שירותים, כאילו המון דברים שאתה מגיל מאוד מאוד צעיר מתרגל לעשות ולחיות, ופתאום בבת אחת נעלמו לך. ואני זוכר ככה ממש בשבוע אחרי שהתעוררתי, בוא נגיד שביום שהתעוררתי אז אשתי עומדת לידי, אומרת לי, תדע לך, אתה אולי לא יודע ועוד לא זוכר, אבל היה לנו הרבה צמתים בחיים שהיינו יכולים לאבד את החיים ביום הזה, בעיקר בשמחת תורה וגם בשבוע האחרון, ומשמיים שמרו עלינו בפינצטה, אין לנו הגדרה אחרת לדבר הזה, וסימן שיש לנו עוד שליחות וייעוד לעשות בעולם.
כאילו חשבנו שאנחנו באמת חיים, באמת חיים של משמעות ותורה ויראת שמיים וחלוציות, כרם שלום ועם ישראל וזה, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, תשמעו, באים לעולם לעבוד, לא באים לעולם לנוח, אז שמר עלינו ככה ממש ממש מבין כל התרחישים שהיו יכולים להיגמר רע, הקדוש ברוך הוא הציל אותנו ויש לנו ייעוד ושליחות בעולם, ואנחנו משתדלים לנסות למצוא אותה כמה שיותר וכמה שיותר לעשות טוב בעולם. זהו, אז אני ככה מתחיל את השיקום לאט לאט, אחרי כמעט שבוע מתחיל לדבר, מתחילים איזשהו מתקן, איזשהו יכולת לדבר, מחזירים את יכולת הדיבור, ואז אני שואל את עצמי מה בן אדם, אף פעם לא חשבתי שאני אתמודד עם השאלה הזאת, כאילו מה בן אדם אומר אחרי שהוא בגיל 33, מה המשפט הראשון שהוא מוציא מהפה שהוא לא, אחרי שהוא לא דיבר כאילו כל כך הרבה זמן, אף פעם לא דיברתי את השאלה הזאת לעצמי, והנה פתאום נקלעתי אליה ברגע אחד. אז הרגשתי שמודה אני לפניך מלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, זה כאילו משהו שהייתי אומר אותו כל כך הרבה שנים, לא יודע, עם עיניים עצומות, זה הגדרה עדינה, כאילו אתה ממשיך הלאה וזה, ופתאום אתה מבין שהקדוש ברוך הוא באמת החזרת בי נשמתי, זה באמת כל לילה אנחנו רואים שאחד מ-60 ממיטה, אבל פתאום זה באמת החזרת בי נשמתי בחמלה, ורבה אמונתך, אתה הקדוש ברוך הוא מאמין בי שאני מסוגל להשתמש בפיקדון הזה שנתת לי בעולם, לעשות בו מעשים טובים ודברים טובים, ולקיים כמה שיותר לקיים מצוות, ולעשות באמת לתקן עולם במלכות שדי, אז אתה מאמין בי, אז נתת לי את הנשמה חזרה, ובאמת אני לא יודע, לא רוצה להחזב, זו המילה הנכונה, אבל כאילו באמת אתה רוצה לקדוש ברוך הוא, ומשם בעצם אנחנו מתגלגלים, אני מתחיל ללמוד לאכול, ואחרי זה קצת ללכת, וככה כל פעם לאט לאט באמת להניע את הגוף ולהתגבר על המגבלות פיזיות ונפשיות ובכלל, כאילו ככה בלי לראות את המשפחה ובלי ככה להיות מאוד מאוד מנותק. באמת יאמר לי הרב רענן, הוא לא שאני מזכיר, אבל באמת בתקופה הזאת הוא היה מגיע אליי כמעט, לא יודע, כל יום להגיד את זה, אבל כל איזה יומיים, וככה הביא לי רבנים לחיזוק, היו אצלי הרבה רבנים, היה אחד האנשים טוב, הרב זילברשטיין היה אצלנו ממש בהתחלה, וככה נכנס לחדר, אתה מרגיש שאתה לא מבין כלום, כאילו, אתה מבין, וואלה, יש פה בן אדם שהתורה הולכת איתו לכל מקום, ובאמת ככה עוד הרבה, זה היה אצלי גם הרבי מקרלין, יש לו, הוא נולד עם איזה מום שיש לו כאילו יש לו 2 אצבעות ביד. אז שאלתי אותו, בדיוק כמו שלי, יש לי גם 2 אצבעות, חצי, אבל זה, אז שאלתי אותו, אז איך אפשר להיות מנהיג של קהילה, של כאילו הדת קרלין, שיש לך, חסרות לך 3 אצבעות. אז הסתכל עליי, אמר לי, יש לי 2 אצבעות. כאילו, מה זאת אומרת, חסר לי, אנחנו מסתכלים על מה יש. ובאמת אנחנו משתדלים ככה כמשפחה בכלל להגיד תודה על הדברים שיש לנו, וברוך השם יש המון. ובאמת כל יום ויום אתה לומד לחיות מחדש ולבחור מחדש בחיים. שאלו אותנו אם אנחנו, אם האירוע הזה לא גרם לנו לאיזשהו פגם באמונה או לביטחון, משהו פגיעה בביטחון בהשם, אז אנחנו מרגישים שזה דווקא חיזק אצלנו את הביטחון בהשם, כי אנחנו מבינים יש לי שכן חילוני שאמר לי, אתם הדתיים זה לא הוגן, יש לכם כאילו, תמיד יש לכם מה להתעלות, כאילו, אז אמרתי לו זה לא הוגן, אבל זה האמת, כאילו מה נעשה, כאילו, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, ואנחנו יודעים שיש לנו מטרה ותכלית בעולם, ובאמת יש מישהו, לכל כדור יש כתובת, יש מישהו שמנהל את העולם ודואג ליצורים שלו, והקדוש ברוך הוא שמר עלינו, חד וחלק, אין לזה הסבר הגיוני, לא צבאי וגם לא רפואי, גם השעות שלקח לי עד שקיבלתי טיפול, וגם בכלל, כאילו כל התרחישים הכי נוראים שיכולים לקרות, וקיבלנו בהשגחה פרטית את החיים,
והרגשנו שזה ככה נקודה משמעותית מבחינתנו, גם לבוא להעביר פה, שמכיר אותי לפני יודע, אני בחור מאוד ביישן, אני בכלל לא עומד להעביר שיחה לקהל, בטח לא בזה, אבל הרגשנו שחלק מהשליחות שקיבלנו בעולם זה גם באמת להפיץ את הניסים הגדולים שהקדוש ברוך הוא שמר עלינו. ולנו זה נותן הרבה תקווה, הרבה כוח, ואנחנו משתדלים, אם זה עוד אנשים זה יכול לחזק אותם, אנחנו משתדלים לעשות מה שיש. טוב, אני אסיים, אני רק אגיד משהו על נר חנוכה שככה היה זה, אז אני כשלא יכולתי להזיז שום אצבע, מהשתיים שעוד נשארו לי, אז ביקשתי להתאמן להדליק נרות חנוכה. אמרו לי, בסדר, עזרו לך, סופגניה, מישהו ייתן לך, מה אתה דואג? תראו, לא, אנחנו רוצים להדליק נרות, וברוך השם בנר ראשון של חנוכה עשינו הדלקת נרות, האמת שכל יום משמונת הנרות הדלקנו במקום אחר, גם בבית חולים, גם במלון באילת, וברוך השם זכינו להרבה ניסים. ושיהיה בעזרת השם, שיאחל להם בשורות טובות, שאנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא מלווה ושומר על עם ישראל, ושנצמח כולנו יחד. קודם כל זה התרגשות בשבילי לבוא ולמצוא אותו פה, אתה יודע, להסתובב במסדרונות של תל השומר. אבל עמיחי הדליק את התקווה, עמיחי הדליק את התקווה אצל הרבה מאוד אנשים בבית החולים. והיו ככה פצועים שהמתינו לראות. כי עמיחי, שאלתי את הרב זילברשטיין, כמה פעמים הוא יגיד, מתי הוא צריך לברך שעשה לי נס במקום הזה. אז הוא אמר, בכל פעם שאתה נכנס לחדר, אתה זוכר את זה. הוא אמר, לא לעשות את זה בכל רגע, בכל יום, כי הלב כבר מתרגל, אבל לפחות פעם בשבוע אני מזכיר לך, מתי שאתם חוזרים לכרם שלום. ואנחנו כעם ישראל אולי גם צריכים להגיד, ברוך שעשה לנו נס במקום הזה, כי הסיפור של כרם שלום, הרבה בזכות עמיחי, ככה נחרט עמוק עמוק בחברה הישראלית, ואולי זה התקווה שלנו. שלא מעט יישובים בעוטף עזה ילמדו ויאמצו, ואני כבר שומע מאחורי הפרגוד, במעורבות שלנו בקיבוצים בעוטף עזה. טוב, אם זה היה בכרם שלום, זה משהו שכבר אפשר לדון בו. זה מפחיד מאוד, יש התנגדויות וכו'. אבל אם זה קרה בכרם שלום, זה יכול לקרות גם. ועמיחי, אני לא רוצה להגיד לו תודה, כי בשבילי, בתקופה הזו שהייתי מבקר גם אותו, כל פעם הייתי חוזר הביתה, מספר לאשתי, תשמעי, אני פגשתי צדיק. הוא מדבר על נר חנוכה. הוא לא ראה, אבל כמה פעמים ככה, בקצה העין של גדולי ישראל, גונבה דמעה אחת ויותר, מההתרגשות שבאים, שעמיחי מבקש, שהתפללו כדי שהוא יוכל להדליק נר חנוכה בשתי האצבעות. קראנו לזה אצבע אלוקים. אבל מעבר לכל, אני חייב לומר, עמיחי, שמי שפגשתי בראשית זו את אשתך בדווקא. וזה היה לי אולי אחד הסמינרים הכי חשובים שהיה לי בחיים. בהתחלה אתם יודעים, כמו כל דבר בחיים, לא תמיד אתם מבינים מה שאתם רואים. בהתחלה חשבתי שהיא אישה הזויה. כשאני בא מציע תפילין באילת, והיא אומרת, אני רוצה רבינותם, אני עוד לא זכיתי להניח רבינותם. ושאלתי אותה, תגידי, אבל שהיא התחילה לספר מי זה עמיחי, אז התפילין האלה כבר נכתבו מעליהם. ידעתי שיש פה איזשהו משהו מאוד מאוד נסגר. ועמיחי יושב בצניעות, הוא ככה מקצר איפה שצריך להעריך, הוא לא יודע לרגש, הוא ככה, עלו למעלה חבר'ה, אמרו, רגע, באקשן הוא ככה חותך קצר, כן, התפוצץ, נפלתי וזהו, ואחרי זה. אבל זה דברים שעוד יחרטו בקורות תולדות העם שלנו, הסיפור הזה שם. בכלל מי שיודע מה שקרה בכרם שלום, הניסי ניסים, הנס שלו שבתוך הניסים בכלל, שאשתו נמצאת פה ושהילדים, אבל אני רוצה לומר לכם שככה לפני כולם, עמיחי הוא איש מאוד מאוד יקר, אבל את עלית על כולנו וישר כוח על העמידה שלה. תראו לעצמכם,
שעמיחי יושב פצוע, לא ברור אם הוא בן חיים או לא. אשתו מת עם 6 ילדים באותו חדר כשהוא מוטל על המיטה ושר איתם את שירי החג. ושרים את הליל ושירי החג. כדי להמשיך להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא. והמסירות שלהם, המסירות שלה, זה הולך לאורך כל הדרך. ובאמת, אשריך שלימדת תורה. ועם ישראל, עמיחי, אני רוצה לאחל לך רפואה שלמה, בעזרת השם, ושהסיפור הזה של גבורות ישראל יהיה רק, ייכתב בספר הזיכרון שלנו, ולא נצטרך לשלוף את הדברים האלה שוב פעם מן הרפרטואר של העם שלנו, שהסיפור הזה של העם שרידי חרב כבר הגיע לסיומו ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. ובאמת, תודה רבה עמיחי על מה שבאת ועל כל מה שלימדת התורה. אני רוצה להזמין את אחד הרבנים שמשפיעים ביותר, רב ברוך. אני חושב שרב ברוך ברוך, בזכות רב ברוך כמה יתרו יש לנו בדור, כמה אנשים ששמעו ובאו, כמה אנשים שרוצים להתקרב, אז באמת יישר כוח, תודה רבה. והוא לא אורח, הוא כבר בן בית פה, הוא כבר מן המניין.